חיים חיים את ימטף יחי עדינינו מרינו רבינו מלך המשיח לילם ועד אני אדבר בעברית בדווקא כי אני רוצה שהתמימים יבינו פה משהו מאוד רציני פעם היה פה שליח לפני הרבה שנים שהביא מקורב שלו להתוודות של הרבי שליטה ובסוף ההתוודות שאל את המקורב אתה הבנת משהו מההתוודות הוא אמרתי אני הבנתי מה הרבי רוצה הרבי רוצה מייסר בפייל למה כי כל כמה דקות הרבי אמר ועד והוא עיקר ועד והוא עיקר להוסיף משהו להוסיף משהו מייסר בפייל אז אני פה לא מדבר פה רעיונות אני פה דפר את הפלחיה כמו שהרבי אומר מייסר בפייל משהו שתמימים צריכים לעשות, שראיתי לדעבינינו, יש פה חלישוס בעניין. אבל אני אוסיף פה בנקודה, כששאלו את האדמו"ר הזקן, בעל הגאולה, אם... נא להיות בשקט, זה לא ענייני פה, זה, אני מדבר פה על משהו בשביל הרבי. כששאלו... את האדמור הזקן אם משיח הולך להיות מן החסידים או מן האלמישר אז אלתרבה ענה שמשיח הולך להיות מן האלמישר כי אם זה יהיה מהחסידים, רק החסידים ילכו והאלמישר לא ילכו עם משיח אם יהיה מהאלמישר אז כל העולם ילך עם המשיח זאת אומרת שפעם היו הרבים רבים לקהל החסידים, הרב רשב היה רב בשביל קהל החסידים ורבים אחרים כשמגיע דר השביעי, הרבי הוא מלך העולם והרבי צריך להגיע לכל בן אדם ובן אדם זה עניין של משיח, זה אקטם תלוקטו אחד אחד הרבי צריך כל אחד עכשיו, בתשמ"א היה שנס הקל, אם לא ידעתם והרבי התחיל אז מבצע שנקרא מבצע אי ספציפי תירה וזה מבצע כמו כל המבצעים האחרים ודע לך שאחרי שהתחיל העניין של אספסי וטיירו הרבי הפסיק להשתמש עם הביטוי של עשרת המבצעים אין יותר עשרת המבצעים לא תמצא פעם אחת בשיחות של הרבי זו גזונצה שהרבי מיטב שממה לבעלה שהרבי השתמש בעשרת המבצעים יש עכשיו יותר עניין של אספסי וטיירו זה מבצע כמו טווילין כמו מזוזה וכולו וכולו והרבי אז ביוד א' ניסן תשמ"א, אם אתם לא מכירים, הרבי התוועד שלוש התוועדיות אחד אחרי השני עניין של ילדי ספר תורה לילדי ישראל ביוד א' ניסן ולמחרסי ארלי יוד בייס הרבי עשה התוועדות מיוחדת רק עניין של איס בספר תורה והוא למחרסי ארלי יוד גימול שלוש התוועדיות רק על עניין של איס בספר תורה לילדי ישראל וגם הרבי קישר כל העניין עם שנס הקל בסוף השנה בהתוודות של ערב ראש השנה הרבי דיבר הרבי אמר שהוא קיבל מכתב ממישהו ששאל למה הרבי עושה את זה רק לילדים ולא מבוגרים והרבי אמר אין חנמי נתחיל ספר תורה גם הכללי לכולם והרבי אמר להתחיל את זה עוד בתוך ערב ראש השנה חפטס אל אחרס השנה של שנס הקל אז זה גם עניין של שנס הקל גם עניין של משיח עכשיו אני רואה לדבונני יש חלישות מגיע פה מישהו שלא נקרא חבדניק רגיל אין לו שלאפה כמו אתה גקווץ היטל ומתחילים מציור פה הרבי ישב פה הרבי התפעד פה הרבי זה ואני לא נכנס עכשיו לעניין עם 770 מוזיאון לא מוזיאון כן לעשות ציורים לא לעשות ציורים טלפונים לא טלפונים אני רוצה דפור את הפלחיה, מגיעים מישהו, תשאל אותו, יש לך ילדים? כמה ילדים יש לך? בוא תרשום, יש קופסה שמה ליד how do you say the ramp? כבש אחד. שיש שמה טייפסים לאי ספציפי תורה. זה מבצע שאפשר לעשות עם אלו שנקראים כביכול חילונים, אלו שנקראים דתיים, חסידים, עם פייס, בלי פייס, כל אחד ואחד. פעם חשבנו לפני שהרבי התחיל את המבצע שהמבצעים של הרבי תפילין זה רק לאלו שהם לא דתיים כאילו מזוזה רק לאלו שלא אין להם מזוזה וכולו וכולו וכל שאר המבצעים זה מבצע שאפשר לעשות אפילו אם מישהו נקרא
בשם דתי. כל אחד ואחד שמגיע לרבי לקבל את השם. הרבי יש לו את הנשמה הזה. אני יכול לספר אישי, היה לי פעם ב-release time שדיברנו קודם, הרב לגזיל אמר, זה היה בהקל העבר אגב, תו שעה עם ווב, ניסינו לקבל ילד, זה היה בברייטן ביץ', לקבל משפחה שייתן את הילד לשיעור לימוד הדס, release time, מתבחשה, והם לא רצו. אחרי כמה ניסיונות חשבתי אולי נרשום את הילד הזה ב-A-Specific-Tera והרבי כבר ידאג להשאר. וכך הווה, בדידי אבובדה, רשמנו את הילד ותוך שבועיים ההורים לא יודע למה, אבל הם הסכימו להכניס את הילד. רואים שהרבי יש לו את השייכס לנשם הזה, יש לרבי את השם הזה, שם האם, שם משפחה, כסייבה, שם העיר וכולו. וזה עניין שאפשר לעשות, אני אומר מניסיון, בשדה התעופה JFK יש מבצעים, יש פה הרב יוסי רפ, ניתן לו ישקח כולם. רק בשבוע שעבר, רק שבוע שעבר עשינו 768 ילדים ב-A-Specific Tera. In English it's 768 children. 768 children. I'm not even talking about adults. In Yalde Yisrael. זה מאוד קל ומזעוד אפשרי. הרבי אמר דולר אחד הוא נותן מחיי נפשי להיות חלק מעניין של הרבה. זה דולר אחד לכל ילד. אני דיברתי השבוע עם שמואל גרייזמן, שיחיה, גזונציין, ואמרתי לו, יש שנס הקל, למה שלא נציים את הספר תאר בשנס הקל? הוא אמר, עד הרבה, חסר, זה לא הרבה אותיות, 170 אלף אותיות. יש פה חדר שלם של חסידים של הרבה שרוצים לעשות דברים של הרבה. עם כל אחד, אנחנו עכשיו שנס 120 בשביל הרבה, כל אחד יקבל 120 ילדים עד חוף אוב, הסיום הולך להיות בחוף אוב. כל אחד פה ייקח על עצמו 120 ילדים עד חוף אוב, זה 9 חודשים, אנחנו עכשיו חוף כיסלב עד חוף אוב. יש לנו כיסלב, טבת, שבט, אדר, ניסן, איר, סיוון, תמוז, אוב. 9 חודשים, כל אחד יקבל על עצמו 120 ילדים לכבוד שנת 120 ונסיים את הספר תורה. 170 אלף אותיות חסרות. אני רואה פה, מגיע פה אנשים מנחה מיירב שהם לא גרים בקרונאית וכולו, אפשר ישר ללכת להם כמה ילדים, 4, 5, 6, לכתוב אחיינים, נכדים, אפילו אין לו ילדים, יש לו נכדים, יש לו אחיינים, יש לו אח ואחות, לרשום, לקנות ולרכוש לכולם עוד בספר תורה. ואם אין לך דפים מהקופסה, אפשר לרשום את זה סתם דפת, אפשר לרשום את זה על הטלפון שלך. זה מאוד בהסק יד שנסיים את הספר תורה. דיברתי עם שמואל גרייזמן, עוד דבר אני מסיים תכף, אני רואה חבר'ה רוצים להתפעד על מייסר בפייל. כל מי שיעשה 120 ילדים עד חוף אוב, תקשיב רגע, אני מסיים, שיש שקט 20 שניות. כל מי שיכתוב 120 אותיות, לפחות, כן, לפחות, אפשר לעשות יותר, 120 letters, עד חוף אוב, שיגיד, שיבוא או אליי או לתום עם שמואל בוטלר והוא ייכנס להגרלה על כסב יד קדש אוריגינלי מהרבי שליטה. אתה לא צריך להביא מסמכים, אנחנו נסמוך עליך אם תבוא אליי או לשמואל בוטלר נגיד שבגללך 120 ילדים רכשו, קנו ושילמו לספר תורה לילדי ישראל, אתה תיכנס להגרלה על כסב יד קדש מהרבי שליטה ונסיים בברכת יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.